והיום בפעימת שיר נארח שיר של מתי שמואלוף מתוך ספרו בגדד חיפה ברלין. ספר שהשירים בו מובאים לקורא גם בעברית וגם בגרמנית. האזינו לזה. יהודי ערבי בברלין. אני פחות שואל שאלות, יותר מתמסר לג'אז של ברלין שמגיע מגלויות שונות. בלילה מטפס על חלונות נשים, בבוקר בעבודות פרח ובשבת עם המילים הקדושות, מדבר לעצמי בעברית, ללא ארץ. מדבר לאחרים באחרות, ללא ארץ. ונעדרתי מהזכרה של אבי ונזכרתי בו בכל מילה ממילותיי. איני יודע מאיפה באתי ולאן אני הולך, אבל גם לזרות יש רגע של הולדת. ואתעורר בזרועות, בגפיים ארוכים, בזיכרונות, כילד. תודה רבה שצפיתם בשוברים שורה. אנחנו כאן בערוץ כנסת בימי חמישי ב-9 בערב, ובכאן 11 בימי שלישי ב-12 וחצי בצהריים. כל התוכניות שלנו זמינות לצפייה ביוטיוב. נתראה בשבוע הבא.